שמי יותם סיוון, מנהל את קהילת הביטחוניסטים. עורך דין אדיר מזוז, אני מנהל את קהילת משפטים. אני יגאל אלון, אני המנהלת של נמר בודד. בן אברהם סספורטס, מנהל תחום הבנייה. אני דן בן דוד, מנהל קהילת עבודות כלליות ומנהלי הפרויקט. שמי זיו קלדרון ואני מוביל את קהילת ההייטקיסטים של העמותה. אני רומם דהן, מנהל של צמד ברזל. אני אבינועם בן פזי, אני אחראי על הדף פייסבוק של עמותת הנמר. שמי נועם גלזר, מנהל פרויקטים. קוראים לי דן סגניק, אני מתפקד בתור מנהל האירועים בעמותת הנמר. אני אור בן שטרית, מנהל האירועים בעמותה בשנתיים האחרונות. מה זה קהילה בשבילי? קהילה זה דבר שמאחד ונותן לך שייכות, ואתה יודע שיש אנשים כמוך. מקום שבו עוזרים אחד לשני. זה לא תמורה. באמת, יש איזה רצון מדהים לתת ולעזור. מלא נטוורקינג, שיתופי פעולה. אני רוצה לאחל לכם שתהיה לכם שנה טובה, רגועה ושקטה, שנה מאושרת, הרבה מאוד שמחה ואושר, ושנמשיך לעזור. תגשימו ותפתחו את עצמכם. תהיה שנה טובה. שנה טובה לכולם. חג שמח ושנה טובה. שנה טובה, יא נמרים. אני יאיר, מנכ"ל העמותה. קהילת בוגרי הסיירת מלווה אותי 55 שנים, וההתפתחות בשנים האחרונות מפתיעה לטובה בעוצמה, בחברות, ביכולות שהקהילה המגוונת מפגינה. שתהי השנה הזאת שנת הסכמות רחבות, שנת שמחה ורעות, שנת תמיכה ובריאות, שנה טובה.